משלם מיסים גבוהים אבל לא מבין למה? אתה משלם לספקים, משלם לעובדים, לבנקים, למס הכנסה, למע"מ, לביטוח לאומי. אבל מה איתך? מה נשאר לך בסוף החודש? גם אתה מרגיש שכולם מרוויחים חוץ ממך ורוצה להבין לאן נעלם הכסף? שלום, אני מזי שטייגמן, יועצת מס, מומחית לניהול עסקי. אני מאמינה שעם ניהול עסקי נכון ותכנון מס לאורך כל השנה, כל עסק יכול להצליח. אני רואה בהצלחה של כל עסק הצלחה שלי. אני רוצה להזמין אתכם לקבל בחינם את סדרת הסרטונים שלי, שתסביר לכם איך להרוויח יותר ולשלם פחות מס כחוק. כדי לקבל את סדרת הסרטונים בחינם, כל שעליכם לעשות הוא להכניס שם ומייל בטופס, והסרטון הראשון כבר בדרך אליכם. נתראה ממש בעוד רגע, בסרטון הראשון.